שלוחן, כשברוך הוא מעביר לו, מעביר לו את, את הדין, מי שיש לו חן. וזה אחד העצות שאדם יכול לזכות ביום הדין. מה זה חן? אמר רבי שמואל בן נחמני, מה דכתיב? הילד אהבים ויעלת חן, מלמד שהתורה מעלה חן על לומדיה. אתה רוצה חן? אתה רוצה למצוא חן בעיני השם, שיעביר אותך בדין? יגיד, הכל בסדר, יש לך חתימה טובה, זהו, לך. הכל בסדר. איך הכל בסדר? הוא יודע שהוא... זה בסדר. למה מצא חן בעיניי? אז הוא אומר, אומר רשי, מה זה מעלה חן על לומדיה? אדם שהוא לומד תורה, אז יש לו חן. שהכל מנשאים אותו, ותורתו נותנת לו חן. אז מציאת חן זה מהדברים החשובים ביותר, שאדם צריך להצטייד איתם ליום הדין. איך אדם ימצא חן בעיני השם? איזה דבר מעלה חן על האדם? לימוד התורה. צריך להיזהר, לא להתבטל מהתורה. יש שיעורי תורה, לבוא בזמן, לשבת, ללמוד, לא לדבר באמצע הלימוד. אז מצא חן בעיני השם. אז הוא מעלה חן, התורה מעלה חן על לומדיה. גם צריכים את החן הזה לשלום בית, שיהיה לך חן בעיני אשתך, שאשתך יהיה לה חן בעיניך. יש הגמרא במסכת סוטה, דף ממזיין אומרת, שלוש מיני חנים הם. חן מקום על יושביו, אלה גרים שם מול רצועת עזה, לא עוזרים את המקום. לא מפחדים. טילים, רקטות. למה חן מקום על יושביו? כשבחו בורא לאדם בתוך הלב חן, שהוא יאהב את המקום שהוא גר בו. זה דבר שכשבחו עושה את זה. וגם חן מקח על, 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 על בעל מקחו. זאת אומרת, אדם קונה משהו, אז הוא אוהב את, אוהב את הדבר הזה שהוא קנה. דבר שלישי, חן אישה על בעלה. כשבחור נותן חן לאישה על בעלה. הרבה פעמים עושים פגישות לפני החתונה. אומר, בסדר, היא נראית טוב, אבל רציתי משהו ככה, עוד, משהו עוד יותר טוב. אני אומר לו, תשמע, חביבי, את העוד יותר טוב אתה תקבל אחרי החתונה. למה? חן אישה על בעלה. איך שלא תהיה, האישה מעלת חן בעיני בעלה. כשהיא מבשלת, כשהיא אופה, כשהיא מתפקדת בתור אישה, עושה את התפקידים של אישה, הבעל, יש לו, היא נושאת חן בעיניו. למה? אומר, איפה ימצא אישה כזאת? אם זה ארוחות בזמן, אם זה כביסה, אם זה טיפול בילדים, אם זה ניקיון הבית, אם זה דאגה, דאגה לבעל, שילך ככה מסודר, יפה, בוא הנה, הצוואלון שלך עקום, זה נותן חן. ואני אישה כל היום יושנת בבית, אין לה חן. שתהיה אישה היפה ביותר בעולם, כן? אם היא כל הזמן ככה עצלנית ובקושי מתפקדת ובקושי עושה, החן שלה יורד בעיני בעלה. אז מצד אחד יש לה אישה חן, מצד שני האישה צריכה לשמור שלא לאבד את המתנה הנפלאה שהקדוש ברוך הוא נתן לה, שזה חן אישה על בעלה. אז לכן, אדם שרוצה למצוא חן בעיני השם, ביום הדין הנורא, שיעמיד במשפט כל יצורי העולם, הקדוש ברוך הוא דן את כולם, אפילו אחד אין, לא מפספס אפילו אחד, את כולם בסקירה אחת. אנחנו רוצים לזכות בדין, מה עושים? ללמוד תורה. כמה שתלמד תורה יותר, יותר בשעות, בכמות, ויותר באיכות, בעיון, ולעיין, ולמצוא את המקור להלכה, ולמה דעת הראשונים, ומה דעת האחרונים, עד שיצא לך דבר ברור, אתה בעצמך תרגיש שמחה. איזה שמחה יש כשבן אדם מתחבר לתורה. זה המעלה חן על לומדיה. כתוב בספרים הקדושים, שאדם על ידי שיש לו חן, תפילותיו מתקבלות. התפילה מתקבלת. יש לך חן? התפילה שלך מתקבלת.
אתה רוצה שהתפילה שלך תתקבל, אז תקבל חן. חן אי אפשר לשחוב בכוח. זה בא בגרמה. על ידי שאדם לומד תורה, אז התפילות שלו, מה שהוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא נותן לו. הנה עוד עצה ליום הדין. זאת אומרת, החן הוא העצה שהתפילות שלנו התקבלו. כתוב, ונוח מצא חן בעיני השם. לפני כן כתוב, ויאמר השם, אמחה את האדם אשר בראתי מעל פני האדמה, כי ניחמתי כי עשיתים, ונוח מצא חן בעיני השם. כותב הרמב"ן, וטעם ונוח מצא חן בעיני השם, שיהיו כל מעשיו לפניו נעים ונעימים, והזכיר זה כנגד בני דורו, שהיו כל מעשיהם לעיצבון לפניו יתברך. כל מה שעשו בני דורו, זה היה, כשבחו, מאס בזה. אבל הוא מצא חן בעיני השם. אז כתב בספר אור החיים הקדוש, דבר נפלא מאוד, אני קורא את הלשון. ונוח מצא חן בעיני השם, פירוש לא לצד מעשיו. לא בגלל המעשים שהוא עשה, לא בגלל המצוות שהוא עשה. כי בבחינת החזרה שחזר השם בריאת האדם, לא יצילנו אותו צדיק. מה שם אמר, לא שיף עוד, כן? איך כתוב שמה? לא שיף עוד לקלל את האדם, והיו ימיו 120 שנה. אז על הדבר הזה, הקשבחו לא חזר בו, למרות שנוח מצא חן בעיניו. אבל הדבר הזה לא מועיל, לא מועיל, סליחה, למרות שנוח עשה מצוות. מצוות לא מועיל שהקשבחו יחזור בו. אבל כי הגם שהיה צדיק, לא תצילנו צדקתו, אלא בבחינת החן שהשיג באמצעות הבחינות, בחינת המצוות, כי יש לך לדעת, כי יש מצוות שתועלתם היא להמשיך חן על האדם. או בבחינת ג' או ד' מצוות ידועות. הוא אומר, תדע שיש לך שלוש או ארבע מצוות בתורה, שמי שעושה אותם מוצא חן בעיני השם. והשם לא הודיע תועלויות המצוות. כשבחור לא גילה איזה מצווה היא עושה לאדם חן ואיזה מצווה לא עושה חן. לטעם שאמרו זל, שירוצו כל העולם לתועלויות. אם הקשבחו היה אומר, כותב בתורה, כותב מצווה ואומר, המצווה הזאת, הסגולה שלה עושר. כולם היו מקיימים רק את המצווה הזאת. מה עם שאר המצוות? לא, זה נותן עושר, זה יותר, עסקים היו עושים. וזה נוח זכה ומצא חן, גם שמו יגיד, כי נוח הוא חן. אותו תהיות חן. תהפוך את נוח, יהיה לך חן. זאת אומרת, מה אנחנו לומדים מפה? שכל מה שהקדוש ברוך הוא חזר בו, מה שחזר בו, זה בגלל החן, מצא חן בעיני השם. אז הוא אמר שאני לא אמחה את היקום. אני לא ארוג את כולם. אלא יעשה טבע, אולי יחזרו בתשובה. 120 שנה, הכל בזכות נוח, שמצא חן בעיני השם. אז אם כן, מפה אנחנו רואים שכן צריך האדם להשתדל לקיים את כל התרי"ג מצוות. הרבה מצוות ברוך השם קיימתם, קיימנו, אבל יש מצוות שלא קיימנו וצריכים לעשות אותן. למה? אולי במצוות האלה אנחנו נמצא חן בעיני השם. עוד הגמרא אומרת, אסתר ירקרוקת הייתה וחוט של חסד משוך עליה. ככה אמר רבי יהושע בן קורחה, הוא היה בנו של רבי עקיבא. כי רבי עקיבא היה קרח. כתוב שם, בן זומא אמר, כל החכמים לפניי כקליפת השום, חוץ מן הקרח הזה. דהיינו, רבי עקיבא שהוא היה גדול הדור. והבן שלו, קראו לו רבי יהושע בן קורחה, בנו של רבי עקיבא. זאת אומרת, אסתר, ירקרוקת הייתה. וחוץ של חסד משוך עליה. פלא פלאות. פלא פלאות, שאסתר, מה זה ירקרוקת? פירושו של דבר צהובה, לא יפה, הייתה גם בגיל 70, ככה כתוב, הגאון מווילנה אומר. אז מה מצאת בה? אחשוורוש, באו לפניו המון המון נשים, אבל
מה כתוב? וחוד של חסד משוך עליה, ותישא לפניו חן מכל הבתולות. מכולם הוא רצה רק אותה. למה? היה לה חן, ככה הוא אומר. רצה דווקא לשאת אותה, חוד של חסד משוך עליה. אנחנו גם רוצים חוד של חסד. איך יהיה לנו חוד של חסד? נלך ללמוד בישיבת חוד של חסד? מה, איך נעשה? אלא כדי שבן אדם יהיה לו חוד של חסד, ילמד תורה בלילה. מה זה לילה ומה זה ליל? ליל זה חצי יום הראשון, חצי לילה הראשונה, זה ליל. אבל לילה אמיתי זה חצות, חצות לילה, אקום להודות לך. ככה אמר דוד המלך, חצות לילה אקום להודות לך. אומרת הגמרא בחגיגה, אמר ריש לקיש, כל העוסק בתורה בלילה, הקדוש ברוך הוא מושך עליו חוד של חסד ביום, שנאמר, יומה מצווה השם חסדו, ובלילה שירו עמי. למה יצווה השם חסדו ביום? בגלל שבלילה הוא שר, הוא למד, למד במנגינה את התורה, למד בחשק, אז אני נותן עליו חוד של חסד. מחר הוא צריך ללכת לעירייה, יש לו איזה דבר מסובך, אחר כך הוא צריך ללכת עם מס הכנסה. מה יעשה הבן אדם הזה מסכן? מגיע לעירייה, הפקיד אומר, רבותיי, שבו, שבו רגע, בוא, בוא אתה, בוא, מה יש לך, מה הבעיה? אני צריך, הכל בסדר, לך. אוי, פלא פלאות, מה קורה פה? עכשיו אולי מס הכנסה הם לא כאלה, לא כמו העירייה. מס הכנסה יותר קשה. למה? צריכים ללכת לפי החוק. טוב? בא למס הכנסה, אותו דבר. מקבלים אותו, יפה. הכל בסדר, לא, אנחנו טעינו. היה טעות בשם שלך, היה מישהו אחר, השתבח שמו. איך נהיה לו כל החן הזה? מהלימוד תורה בלילה. כדי ללמד תורה בלילה, חוד של חסד משוך עליו ביום. אז זה, כמה זה חשוב. אני אקרא לכם לשון הזוהר. תראו מה זה אדם שלומד בלילה. שמזכנו, באמת שככה ביחד אנחנו צריכים למצוא את העצה הזאת, לקום בלילה. מן דקאים בליליה, למילאי באורייתא, מי שקם בלילה ללמוד תורה, אורייתא כמוד עלי חווה. התורה מודיעה, התורה שהוא לומד אחרי חצות, מודיעה לו את העוונות שלו. ולא באורח דינה. לא אומרת לו, אתה רשע, אתה... לא. אלא כאימה דיודע לברה. במילה דרכיך. התורה, כמו אימא, שכשהיא באה להגיד לבן שלה, הבן שלי כפרה עליך, למה אתה עושה ככה? למה ככה? תהיה לטוב, תהיה... הנה אני אתן לך סוכריה. ככה, אותו דבר, בצורה הזאת, התורה מודיעה לאדם שלומד אותה. אחרי חצות, מודיעה לו את העוונות שלו, אבל ברכות. וככה הוא חוזר בתשובה. למה? אומרת, הוא לומד תורה אחרי חצות, זה מעלה גדולה. חבל שיעשה עבירות. אני יוציא אותו מזה. ולמה עד עכשיו לא יצא מזה? כי צעקו עליו. כשצועקים על בן אדם, אז הוא דווקא, הוא מייצר נוגדנים. אבל כשמסבירים לו יפה, אז הוא הולך איתך. הולך איתך ב... והוא לא אינשילה ותו בתיופתה. בסוף הוא חוזר בתשובה. זה לשון הזוהר הקדוש. כתוב בתהילים, חן וכבוד ייתן השם. למה רק זה השם נותן? אני שואל אתכם, ועושר, מי נותן עושר? גם הקדוש ברוך הוא. הכל בא מהקדוש ברוך הוא. אז למה כתוב? דוד המלך אמר, חן וכבוד ייתן השם. אלא באמת, הכל השם נותן. ובכל דבר שהשם נותן, אומר לך, תעשה גם אתה השתדלות. אתה רוצה להיות עשיר, השם נותן עושר. אתה רוצה להיות עשיר, כן? אז אם כן, תבקש, תתפלל. מתפלל. כשבחור עוזר לו להיות עשיר. או שמקבל ברכה מזה אדמור. פעם היה אדמור אחד, היה טובל בים. לפנות בוקר, זה
שמעתי את זה מאחד מקרובי המשפחה, שהוא היה מציל שם, הוא היה בא לחוף לפנות בוקר, היה אוהב מאוד להיות בים. והאדמו"ר הזה גם היה בא, כל יום טובל בים, אבל מה, כדי שלא יטבע בים, לא יהיה איזה, איך זה נקרא, מערבולת, אז היה חסיד שלו, הוא קושר לו חזבל, ככה בכתפיים, ותופס אותו כדי ש... נמשוך אותו החוצה, כדי שלא אחד ושלום יטבע. והנה יום אחד, האדמו"ר טבע, החבל והחבל, השתחרר, והוא התחיל ככה לצעוק, אז המשמש שלו, השמה שלו, צועק, צועק, צועק. אז מי בא לקראתו? הקרוב משפחה שלי. הוא שם היה מציל עליו השלום, נפטר. מהר בא, קפץ לים, הוציא אותו, עשה לו, הוציא לו את כל המים, הנשים אותו, ברוך השם, חזר לאיתנו. אז אחרי כמה ימים, שלח למשליח, לך תקרא למציל הזה שהציל אותי. קרא לו, אמר לו, תגיד לי, הוא היה אדם חילוני, אמר לו, תגיד לי, אתה הצלת את החיים שלי, תבקש מה שאתה רוצה אני אתן לך, אתה רוצה כסף, כמה שאתה רוצה, יש לי לתת לך, אתה רוצה זה, אתה רוצה. אמר לו, אני לא רוצה כלום. למה? אמר, אני רוצה שהמצווה הזאת תישאר לי לעולם הבא. אני בן אדם שלא מקיים מצוות, אין לי כלום בעולם. לפחות המצווה הזאת, גם זה אתה רוצה לקחת ממני? לא, לא, זה יישאר לי לעולם הבא. ובאמת בסוף הוא נקבר בחלקה של האדמו"ר. היה שם איזה, לא מבינים עד היום איך זה קרה, אבל משמיים. היה עוד אחד שעבד אצלו, אצל האדמו"ר הזה. בחור, עבד אצלו. אחר כך הוא גמר את הזה, רוצה ללכת. להמשיך את החיים שלו במקום אחר. אמר לו האדמו"ר, תבקש מה שאתה רוצה, אני אתן לך. מה אתה רוצה? אמר, אני רוצה להיות עשיר גדול. אמר לו, אתה תהיה עשיר גדול, ברך אותו. היום הוא בעל עסקים גדול מאוד, מצליח מאוד בחוץ לארץ, באמריקה. אז רואים, מקבלים ברכה, זה טוב. אז יש השתדלות. השתדלות זה התפילה. אבל בכבוד, חן וכבוד, אתה לא יכול להשתדל. מה תשתדל? תשתדל שיהיה לך כבוד. מה תגיד? אנשים, תקומו, אני עובר, אתם תקומו. אני אעשה ככה, תבואו, תכבדו אותי, תביאו לי זה, אף אחד לא ישמע לך. אף אחד לא ישמע לך. כמו אותו אחד באמר, הרב, אני בורח מהכבוד והכבוד. לא, לא רודף אחריי. אבל למה אתה מסתכל אחורה כל רגע? לראות אם הכבוד בא. אז בשביל זה הוא לא בא אחריך. תלך ישר, תהיה תמים. אז זה שתי דברים שלא שייך לעשות בהם השתדלות. מה תעשה? השתדלות למצוא חן? זה לא יעזור. אם אתה בן אדם טוב, אם אתה לומד תורה, יהיה לך חן. אתה קם חצות, יהיה לך חן. אבל אם אתה לא עושה את הדברים האלה שמביאים חן, זה השתדלות שלך, זהו. לכן הוא אומר, חן וכבוד ייתן השם. זה דברים שהקדוש ברוך הוא נותן. ואדם לא יכול לקבל אותם על ידי שהוא יעבוד על זה. אין מה לעבוד על זה. רק העצות שנתנו לנו חז"ל. עוד הפסוק אומר, ויהי השם את יוסף, וית אליו חסד, ויתן את חינו בעיני שר בית הסוהר. מה היה פה? יוסף נכנס לבית האסורים, ופתאום כולם מכבדים אותו. פתאום שר בית הסוהר, יש לו חן, הוא אוהב אותו, הוא כל הזמן היה מתייעץ איתו, היה... למה, מה קרה? אז אומר רש"י, ויית אליו חסד, שהיה מקובל לכל רועיו, לשאול כלה נאה וחסודה. כמו שכלה, כולם אוהבים את הכלה. שתהיה הכי מכוערת, מלבישים אותה יפה, צובעים אותה יפה, וכולם רוצים להיות... כמובן הנשים כמובן, כולם רצו להיות חברים, חברות שלה. למה? זה קלה. אז קלה, כולם מתחברים אליה. אותו דבר גם יוסף הצדיק, הוא היה כמו קלה נאה וחסודה. אז שר בית הסוהר אהב אותו, חיבב אותו. אור החיים פירש דבר אחר. מה זה
ויתן חינו בעיני שר בית השואה, קרא לכם את הלשון, כי בהשראת שכינה על האדם ויושפע הנשמח מהמשרה, מהמשרה שכינתו. כשהקדוש ברוך הוא משרה שכינתו על האדם, זה פירושו חן, שהקדוש ברוך הוא משרה שכינתו על האדם. וכשיש לאדם שכינה, הוא נדבק לשכינה, אז כולם אוהבים אותו, כולם מחבבים אותו. וידוע הוא חן המקום ברוך הוא, כי הוא מקור החן. כי לא תרגיש בחינת הרע במתק החן. אפילו בן אדם הזה עשה רע, עשה עבירות, אבל הוא התחרט, ועכשיו יש עליו חן, אז החן הזה נותן למתק את הרע, ולא מרגישים עליו רע. זה עושה החן. אפילו אם אדם עשה רע, לא רואים בו דבר רע. למה יש עליו חן? יש עליו שכינה. יש לו שכינה, הוא למד תורה בלילה, אז הוא ודאי קיבל על עצמו להפסיק את העבירות שהוא עושה, או שמשהו אחר, יש לו מצווה שעשה אותה, שיש בה חן, כמו שאמר לנו אור החיים. יש שתיים, שלוש מצוות בתורה, שמי שעושה אותם, יש לו חן בעיני השם, ואפילו שעושה עבירות, מה פירוש עושה? עשה עבירות, התלכלך בעבירות, כשבחו, מוריד לו את כל הרע שיש לו, ואז הוא הופך להיות אדם שלם. אז כמה חשוב מציאת חן לשלום בית. הרבה אנשים באים ומתלוננים שאין להם שלום בית, ושהאישה מזלזלת בהם, אם זה כשהיו עדיין חתן וקלה, ואם זה אחר כך כשיש ילדים, היא לא מונעת את עצמה מלהעיר לו ולזלזל בו ליד הבנים, ליד הבנות, והוא מסכן, לא יודע מה לעשות. כמה אנשים כאלה אני מכיר, באו אצלנו, לא יודע מה לעשות. אני אומר לו, אדוני, אין לך חן בעיני אשתך. החן שלך התקלקל. או מחמת, אולי עבירות שנעשו, או מחמת שלא התנהגת, לא התנהגת במכובדות, בצורה מכובדת כלפי אשתך. הלכת מרושל, יש לך כתם על הבגד, לא אכפת לך, אפילו שאתה לובש לכבוד שבת, אז או שהצברון שלך בחוץ, או שהעניבה שלך, לבשת אותה, לבשת שתי עניבות, ולא שמת לב, או כל מיני. אז דבר כזה, זה מוריד את החן, או שהוא לא מתרחץ. עד שהוא מתרחץ, לוקח לו שבוע, שבוע שלם, היא לא יכולה, עושה ריח לא טוב בבית. אז אתה השם, למה התנהגת ככה? למה התנהגת? נכון, בבית שלך, אמא שלך ואבא שלך העבירו את זה. מה יעשו? כמה פעמים דיברו איתך? לא עזר. אז מה, יזרקו אותך מהבית? לא זרקו. אבל אישה זה לא אמא. אישה זה לא אמא. אישה מקפידה על דבר כזה. לכן, זה הנקודה. זה הנקודה. לכן האדם צריך להיות מסודר, נאה, אם זה מבחינת גשמיות, שיהיה נאה, מסודר. לא יהיה קמצן, לא יהיה קמצן. אין אחד ששנוי כמו הקמצן. אני זוכר בילדותי, היו איזה זוג, זוג מבוגרים, שתמיד היו רבים. אז הייתי שומע על מה הם רבים. למשל, הסלון דלוק, הוא נכנס למטבח, מכבה את הסלון. אחר כך, יוצא מהמטבח לסלון, מכבה את המטבח. ואוי ואבוי אם אשתו לא תקבה. אחרי, הוא אומר לה, בשמה, לא חבל על החשמל, את לא עושה פה כלום. הנה, אנחנו לא נכנסים למטבח, למה הדלקת המטבח? למה ככה? על זה היה הריב שלהם כל היום. כל היום משיחתי. כל הזמן מתחילים לדבר ביניהם ולריב על מה? על שטויות. אז מה, כמה זמן, כמה זה לוקח חשמל? אז עוד לא הגיע אפילו לשווה פרוטה. והשלום בית שלך כמה שווה? מיליונים. אבל מאיפה, אדם שאין בו דעת, אסור לרחם עליו. אין דעת, אז אדם מתנהג בצורה כזאת. לכן, חשוב מאוד שאדם יהיה לו חן. אם אדם אין לו חן, אז הוא אבוד. אם זה הבנים שלו, אם זה אשתו, אם זה... זה חבל. לכן הנה נתנו כמה עצות שאדם ימצא חן בעיני השם.
עצה אחת שילמד תורה בחצות לילה, אם הוא יכול, פעם, פעם בשבוע לפחות. יראה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני רוצה, לא הולך לי, אבל אני רוצה. אז פעם אחת תעשה, ליל שישי. ועוד נקודה אחת, שעל ידי לימוד התורה, אדם שיושב ולומד את התורה, יהיה לו חן, חן בעיני השם. וגם אדם שלומד תורה, כתוב חוכמת אדם, תאיר פניו. הגמרא מספרת, פעם אחת רבי יהודה היה הולך בדרך, הולך לישיבה. פגשה אותו מטרוניתא, מטרוניתא זו אישה חשובה מאוד, כמו שר בממשלה, הדרגה שלה. אז היא אמרה לו, רבי יהודה, כבודו או שתיין או מגדל חזירים. אחד מהשתיים, למה? שתיין, אז הפנים שלו אדומות. ראה שהפנים שלו אדומות, אמרה, אתה שתיין או מגדל חזירים, שאז זה היה מכניס הרבה כסף. שמגדל חזירים, זה היה עסק שהיום מרוויח הרבה. אז אתה טוב לך, אז לכן הפנים שלך ככה אדומות. אמר לה טיפה חרוכה שאין לנו, שתיהם אסורים לנו. אנחנו אסור לנו לשתות יין, ואסור לנו גם כן לגדל חזירים. ותאמיני לי, אני שותה יין בפסח, קושר את המצח שלי מרוב כאבים עד עצרת. עד שמקבלים את התורה, חש בראשו יעסוק בתורה, אז אין כאב ראש. אז למה? אז למה ככה? למה הפנים שלך ככה? אמר לך, יש 24 בתי כיסאות עד הישיבה, אני בודק את עצמי שלא יישאר לי פסולת בגוף, וזה עושה לי פנים מהירות, זה נותן בריאות. זה ידוע ברפואה, הרמב״ם אומר, שאם אדם לא עצור, אז יש לו בריאות בעזרת השם. אז היה בודק את עצמו בכל מקום, שלא יישאר פסולת בגוף. התלמידים שלו שמעו ככה, אמרו, כבוד הרב, זה אתה אמרת לה, לנו מה אתה אומר? אמר לכם, אני אומר, חוכמת אדם, תאיר פניו. אדם לומד תורה, בחשק, בעמל, הפנים שלו משתנות. כל אלה שחזרו בתשובה, אם יפגוש אותם אחד שכבר שנים לא ראה אותם, הוא לא יודע שחזר בתשובה. הסתכל עליו, הסתכל עליו 24 שעות, לא יכיר אותו. לא יכיר אותו. עד שיגיד לו, מה קרה לך? אתה לא אומר שלום? אני פלוני. אתה פלוני? מה, אתה משקר עליי? מה, אתה השתנית? איזה פנים נהיה לך? איך היית כזה קשוח? יש לך רוח, אתה עדין? קשה להאמין. התורה מעלה חן על עומדיה. חוכמת אדם תאיר פניו. לכן צריך באמת לשים לב שאדם ישמור על החן הזה. גם אם אדם יש לו חן, אז ישמור על החן שלא ילך לו לאיבוד. אנחנו אולי נגיד כדרכנו בקודש קצת אזהרות. היום החלפנו את הסדר. דברים שאדם לא זהיר בהם, נגיד כמה דברים, ואחר כך אנחנו בעזר השם נעשה מקבית לאושפיזין. אני פעם אמרתי לכם, כל שנה אנחנו עושים, שהאושפיזין, אברהם, יצחק ויעקב, כל האבות הקדושים, כל הצדיקים, הם באים לסוכה שלנו. אם הם רואים שיש שם עני בסוכה, אז מברכים אותנו. איזה ברכות, תראו בזוהר, מה אברהם מברך, מה יצחק מברך, מה יעקב מברך, כל אחד יש לו ברכה. ואם חז ושלום הם באים ורואים שרק בני הבית שם, אין עני, אין אף אחד, אתם לא מכבדים עניים, אז חז ושלום, זה מקלל ככה, ויצחק מקלל, ויעקב מקלל. אז כותב הפלא יועץ עליו השלום, אומר, אנחנו נציל את עצמנו, שלא יהיה עלינו תקפדה, אלא רק ברכות, ללכת לחפש עני ולהביא אותו הביתה. אם אתה מכיר עני או איזה בחור ישיבה שהוא גר בחוץ לארץ והוא נשאר פה בארץ ואין לו איפה לאכול ואתה מזמין אותו, מה טוב? ומה יעשה אדם שאין? הוא לא מוצא בן אדם, אז מה יעשה? כל לילה יעמוד ויחפש מישהו שיבוא. אומר, יש לי עצה, אתה תיקח למשל 20 שקל, תגיד, זה חלק אברהם. עוד 20 שקל, זה חלק יצחק. זה חלק יעקב. כמה יהיה לו? 140 שקל? ייתן אותם, הנה עכשיו אנחנו אוספים. כן? ייתן אותם
לעני, ויגיד לו, תאכל, תאכל שבע סעודות, זה ממני. אז הוא אומר, הפלא יועץ, זה בדיוק כמו שהוא הביא למקום, לסוכה שלו, אדם עני. אנשים לא מכירים איפה יש עניים, איפה אין עניים. ברוך השם, יש יהודי אחד פה, הרבי יוסף נקי, השם ישמרו וחייהו. אנחנו מעבירים אליו את הכסף, והוא מכיר כל שנה לתת לאנשים נזקקים. לאו דווקא עני שהוא לבד. גם אדם שיש לו בן פורת עשי משפחה גדולה, זה לא מספיק לו, הוא עוד משלם שכירות. איפה יספיק לו הכסף? לא יספיק לו. אז אנחנו, בעזר השם, מחלקים את זה לעניים הגונים. אז מי שרוצה שיהיה לו ברכות, בעזר השם, כמו כל שנה, אז ייתן לרבי שמעון, השם ישמרו וחייהו. גם למאזינים אני אומר, כל מי שרוצה לתרום, יעביר לכתובת שלנו, רחוב שמעון רוקח 25. כן, שמשפחת שכנזי. מי שרוצה באשראי, יש פה מספר. 054-353-66-940. אני חוזר. 054-353-66-940. אז כל מי שתורם, אנחנו נעשה עכשיו גם כן מי שברך, לאלה שתרמו ולאלה שיתרמו. שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם, מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא יברך, וישמור, וינצור ויעזור את כל אלה שתרמו ושיתרמו, ואת כל המאזינים שלנו, שכשבחו יכתובכם ויחתומכם בספר החיים והשלום, תצאו זכאים בדין בעזרת השם. ונזכה לקיים את מה שאנחנו לומדים בעזרת השם, שיהיה לנו חן בעיני השם, וכן יהי רצון, ונאמר אמן. נאמר איזה דבר אחד קטן, מכלל עשיית חסד. דיברנו על שבוע שעבר לעשות חסד, לעשות חסד עם הזולה. בכלל עשיית החסד זה להתפלל על אדם שצריך, איזה דבר, או רפואה, או בנים, או שהוא צריך פרנסה, או שהוא צריך לחתן ילדים וזה לא הולך. אדם יתפלל, יתפוס לו בין מישהו שיתפלל עליו, זה גם חסד. חסד של אמת, חסד של אמת. היה יהודי אחד, חזה בתשובה. אני זוכר אותו בחצור הגלילית, שהיינו גרים שם. פתאום הוא חזה בתשובה, היה נוסע בשבת, ברכב, לא שומע לאף אחד. פתאום אני רואה אותו בשיעור. השתבח שמו, אני משפשף את העיניים. זה פלוני? כן, זה פלוני. אחרי השיעור, הגשתי אליו, שלום. אז הוא אומר לי, אתה יודע בזכות מי חזרתי בתשובה? בזכות אח שלי. ואיך אני יודע? אומר, אח שלו, הוא פעם נתן לו את הסידור להתפלל. אז הוא רואה שבהשיבנו, אבינו לתורתך, כן, וחזירנו בתשובה שמה לפניך, כתוב שמה, שהוא מתפלל את השם של אחיו. הוא אומר, השם שלי כתוב שם. עכשיו אני יודע, נגלה לי הסוד, איך אני חזרתי בתשובה, בזכות אחי. רואים, אפילו אדם נוסע בשבת שהיה אנטי, ממש היה אנטי. פתאום חזר בתשובה. אז לא להתייאש, יש לנו קרובי משפחה שהם לא דתיים, צריך להתפלל עליהם, שכשברוך יחזור אותם בתשובה. מי יודע אם לא יתבעו אותנו ביום הדין? מה עשית כדי לקרב את הקרובים שלך? מה אני יכול לעשות? איפה הם גרים? איפה אני? קודם כל, מה זה איפה הם גרים? אתה יכול בטלפון אחד לדבר איתם. היום הטלפון עשה את הרחוק קרוב. מה הבעיה? וחוץ מזה, להתפלל. יכולת? יכולת להתפלל, למה לא התפללת? מי יודע אם לא יתבעו אותנו ביום הדין? לכן, כל אחד יעשה השתדלות, ייקח לו שמות של חברים שרחוקים מתורה, יבקש עליהם שיחזרו בתשובה, ייקח שמות של אנשים שזקוקים לישועות, חולים או הילדים שהם לא מתחתנים, כמה זה צער שאין כדוגמתו. יתפלל עליהם שכשבחו יעזור. בזכות זה
מידה כנגד מידה. אתה מתפלל עליי, אני מתפלל עליך. כשברוך הוא יגיד, אני מעביר לך את התפילות, הכל יהיה בסדר. כדרכנו בקודש, בכל שנה ושנה, אנחנו מקבלים עלינו שתי דברים. למה שני דברים? מרן רבי יהודה צדקה עליו השלום, היה אומר, הוא בעל העצה הזאת. כחו עמכם דברים, ושובו אל השם. אתה רוצה לשוב לקדוש ברוך הוא, תיקח איתך דברים. תיקח איתך שתי דברים, דברים זה לשון רבים. כן? ועל ידי כך, בעזרת השם, אתה תזכה ביום הדין. אז כתוב ככה, ברכת השם היא תעשיר. מה זה ברכת השם היא תעשיר? אומר בעל הרוקח, שברכת המזון נותנת עושר לאדם. ברכת השם, למה אומר ברכת השם? כי זה הברכה היחידה שהיא מהתורה. חוץ מברכת כהנים. ברכות שבן אדם מברך, כל אחד מברך, ברכת המזון מקיים מצוות עשה מהתורה. אז ברכת השם, אדם שברך ברכת המזון בכוונה, יתעשיר, הוא יעשיר. אבל אומר הרב שח עליו השלום, אומרים על הרב שח, זכר צדיק קדוש לברכה, שמעולם הוא לא בירך ברכת המזון לא מתוך הסידור, תמיד מתוך הסידור. והיה פעם מעשה שבא אליו אדם אחד, אמר לו, אני רוצה להתעשר, אני רוצה עושר. אמר לו, תקבל עליך לברך ברכת המזון מתוך הסידור ואתה תהיה עשיר. יום אחד הוא רואה שהוא יורד בעסקים שלו. מהר קפץ מאמריקה, בא לפה, נכנס אצל הרב שח. אמר לו, כבוד הרב, אתה אמרת לי ברכת השם יתעשיר. נכון, זה יתקיים, למה עכשיו זה נפסק? למה זה יורד? אמר לו, תזכור, אם אתה כל הזמן התפללת, ברכת מתוך הסידור. אמר, כן, חוץ מפעם אחת. ומה פעם אחת הזאת? אומר, פעם אחת אני טסתי במטוס, אבל המטוס הזה, ברוך הבא כבוד הרב, המטוס הזה, השומרים לא נתנו להיכנס, שום דבר. לקחו מאיתנו הכל, אפילו את הסידור לקחו ממני. אז אכלתי, שבעתי, ברכתי, אין סידור. אז ברכתי בעל פה. אמר לו, אני שואל אותך, אתה ברכת מתוך הכתב? אמר לו, איזה כתב? כבוד, אני אומר לך, מסביר לך, שלקחו לי את הסידור. עוד פעם הרב שח חוזר, אתה ברכת מתוך הכתב? היית צריך לברך מתוך הכתב. איך לברך? אין סידור. אמר לו, להגיד את ברכת המזון בעל פה אתה יודע? אמר, כן. אמר, היית צריך לכתוב ולקרוא מתוך הכתב. זה אני התכוונתי להגיד לך כל הזמן. אתה ברכת מתוך הכתב, זה הכתב. אתה צריך לכתוב, הוא עשה ככה וחזר. בכל אופן, אני אומר, מורה ורבותיי, תדעו לכם, יש הבדל עצום בין אדם שמברך ברכת המזון ועצימת עיניים, לאדם שמברך ברכת המזון מתוך הסידור. קודם כל, הגאון מבינה אומר, זה סגולה שלא יחשוב מחשבות זרות. ואמר, עם הספר ישוב מחשבתו הרעה. ככה אומר הגאון מבינה. כשאתה קורא מתוך הסידור את ברכת המזון, אז קודם כל אתה לא תטעה, אזן את הכל, או בונה ירושלים, או אתה לא תטעה, אתה תדע איפה אתה נמצא. דבר שני, אתה תכוון. דבר שלישי, לא יהיה לך מחשבות אחרות. ודבר רביעי, ברכת השם היא תעשיר, אתה לא רוצה קצת עושר, לצאת קצת מהמסכנות שלך, מהעניות, זה טוב, למה לא? אז זה בלי נדר, אנחנו מקבלים עלינו בלי נדר, לשנה, כבר מהיום, מי שיוכל היום, היום נברא העולם, היום הרת עולם. אומר רבי נשחי, כל אחד ידליק חמש נרות ויוכל ארוחה בשרית. אם הוא לא יכול הלילה לאכול ארוחה בשרית, יוכל מחר ארוחה בשרית. ככה כותב רבי נשחי, וגם נהגו רבי יהודה צדקה עליו השלום, וכן נהג אחריו ייבדל לחיים טובים, רבי בניהו שמואלי,
לחלק חלווה או חלווה או חלקום, חלקום, משהו מתוק. ביום בריאת העולם, לאכול דבר מתוק. זה סגולה לכל השנה. אז זה קבלה אחת מיד אנחנו מקבלים עלינו, מהלילה עד שנה הבאה בעזרת השם. ועד בכלל. ודבר שני, אנחנו רוצים לקבל עלינו, לאור מה שכתוב בזוהר, דברים נוראים, על מי ש עונה אמן ולא מכוון באמן. אומר שם הזוהר, אני פוחד לקרוא את זה, אבל חייבים לקרוא כדי שתדעו מה החומרה של הדברים. אומר הזוהר ככה, וידוע חומר שבו, אני קורא פלא יועץ, שהחמירו, החמירו בזוהר הקדוש, פרשת וילך, על מי שאינו עונה אמן, אף לב ופלא, עד שאמרו דמן דמבזה להטבה אמן, מי שלא עונה אמן, מבזה, ועל אמן סגיעין, להתאבידו מיני, דיינין לב בגיהינום, ונחתין לב באו מדורה, איפה בגיהינום? באו מדורה תתאה, והתאביד, ולא סלק לעלמין רחמנא ליצלן. יש מקום שהוא עולה, מוריד שאול ויעל. אבל יש מקום שנקרא אבדון בגיהינום, שמי שלא, מי שלא מכוון ואמן, מי שלא עונה אמינים, כן, הוא אומר, מוסיף, ופרשו המפרשים, דרצה לומר שאין די בעניית אמן, אלא צריך לכוון בו, לפי משהו, אם זה שבח, יגיד שזה אמת, ואם זה כן יהיה רצון, אז יכוון כן יהיה רצון. אז אני אומר ככה, האמת שהקבלה הזאת היא קשה מאוד, ושמהיום כל אדם יכוון בכל אמן, אני לא מצפה שמישהו יגיע לזה. אבל לפחות להראות לקדוש ברוך הוא שאנחנו רוצים. יש לנו רצון, ריבונו של עולם, רוצים להשתנות. חד ושלום, איזה דין קשה ביותר נאמר על אדם שלא מכוון באמנים. אז לפחות קדיש אחד מתוך כל תפילה תכוון. לפחות. לפחות תכוון בחזרת השעת, תחזיק סידור, כמעט כל המגן אברהם זה אמת, האמן זה אמת, ומחיי האמתים, יש אומרים שזה אמת, יש אומרים שזה כן ירצון, ואתה קדוש זה גם אמת, וחוץ מזה כל הברכות, עד שים שלום, ועד בכלל כולם זה אמת, וכן ירצון, אמת וכן ירצון. אם מתרגלים לזה, זה תענוג. תתרגל, אני ראיתי גדול אחד, לא אגיד את השם שלו, משום שאולי הוא לא רוצה, אבל אני רואה אותו, חוק בל יעבור, הוא עומד ומכוון, לוקח סידור ומכוון את האמינים של החזן. אם זה סידור, אם זה חזן ספרדי, הוא לוקח סידור ספרדי. ואם זה חזן אשכנזי, הוא לוקח סידור אשכנזי כדי לעקוב אחרי החזן מילה במילה. איזה מעלה גדולה. לכן אני אומר, בלי נדר, מקבלים עלינו לשנה הבאה, א', לברך ברכת המזון מתוך הסידור, מתוך הכתב, כן? אם ימצא איזה, כמו שהמעשה עם הרב שח. ודבר שני, נשתדל לכוון באמינים, כמה שאתה יכול. כמה שאתה יכול. אמן, קדיש אחד, שתי קדישים. כשבחור רואה, אני אומר לכם את האמת, מי שלא יודע את זה, לא מכוון בכלל. ומי שיודע את זה, הלוואי ויכוון שתי קדישים, שלוש קדישים, אבל לאט לאט. זה עבודה. עבודה, כשבחור הבא לטהר, משעין אותו ועוזרים לו. אני מברך את כל הקהל הקדוש, את כל המאזינים. באמת, היה נעים אתכם בשנה הזאת. ניפגש שנה הבאה, בעזרת השם, שנת תש"פ. כשבחור יכתובכם ויחתומכם בספר החיים והשלום. שכולי שנים רבות, נעימות וטובות. מלך אותנו. ירצון שכל העולם יכתוב ויחתום את כבודו ואת המשפחתו וכל משפחתו. כל הנלמדים אליו, ספר החיים והשלום, שנה טובה ומבורכת, מצלחה וקשניות ורוחניות. כבודו לא יצטרך לעשות לחפשה, כל יבוא לפה.
פרשת ניצבים, אנו בעוד כחמישה ימים לפני יום הדין, יום המשפט בראש השנה, שנת תש"פ, שזה ראשי תיבות שתיבזל השם, תהיה לנו שנה, שנת פידות נפשנו, שנת פה פריחה וסגסוג, פריה ברביה, פאר והדר, שנה החשובה ביותר בעזר השם תש"פ. כן, אז אתם ניצבים היום כולכם לפני אדוני אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם וכו'. זה בא לפני ראש השנה להזכיר מחוטב עציך עד שואב ממך, לומר לך שכל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון ובריות בו ייפקדו, להזכירם לחיים ולמוות. מי לא נפקד כהיום הזה? מחוטב עציך מהכי הכי הכי קטני הדעת עד שואב ממך, כולם כולם, מי לא ייפקד כהיום הזה? אבל יש אדישות גדולה שאדם ברוך השם עבר שנה טובה, בריאות ושמחה, ונראה כמו ותק, יש לו חזקה, אבל אין דבר כזה ותק. שנה הזאת בעזרת השם, ששנה חדשה, החוזה נגמר, מחדשים את השנה עם כל מה שיש בתוך השנה, זה הכל חדש לפי העבודה, כפי שנדבר בהמשך. רחץ וטהר ואל תאכל בטרם ימים פונים, כי ימיך פשוטה לקבל שווים, נחפשה ודרכם ונחקורה ונשובה אליך, כי ימיך פשוטה לקבל שווים. אם בדורות הקודמים נחפשה דרכנו ונחקורה, צריך חיפוש וחקירה מה לתקן, אם יש איזה עוון, כמו שהיה רבי זירא, היה נכנס לכבשן אש כל שלוש פעם ב-30 יום, פעם בחודש, לבדוק מה המצב שלו, ולא מצא שום דבר, הוא יצא חי וקיים, לא היה צריך לחפש כלום, היה מחפשים, חוקרים, אין עוונות, אין מה לתקן. אז נחפשה דרך ונחקורה, ומה אנחנו היום בעוונות? רב חיים מוולוז'ין, הגאון הגדול, לפני התקיעות, הדרשה שלו הייתה, סמר מפחדך בשרי, וממשפטיך יראתי. זהו, וכולם היו בוכים. ושוב חזר, שמה מפחדך ושוב בכו. זו הייתה הדרשה של רב חיים מוולוז'ין, שכמה אדם שצריך להיפגש עם מלך, רק להיפגש, כמה הכנות, כמה הוא מתרגש, קל וחומר אם אדם מועמד למשפט לפני מלך, למשפט, אדם שיש לו משפט כבד, כמה הוא רועד, כמה הכנות, כמה פחד ורעדה, לא ישן בלילות, לא אוכל, אדם שעומד לפני משפט. אם דוד המלך החסידה קדישה היה ירא ומתמלא בשרו בסמרמורת מפחד הדין, מה נאמר אנו ומה נדבר? דוד המלך עליו שלום היה אומר, צדקתך כהראל ומשפטך תהום רבה. ניתן להגיע לכובד החטא
להכיר את החטא לפי השופט. אם זה חטא קטן, שופט קטן. אבל אם ממובא לפני מלך שופט, זה מצבו נורא ביום. אם אנחנו מובאים לפני מלך למשפט, אז דוד המלך, חסידה קדישה, היה רועד ופוחד, סמר מפחדך, בסוף משפטיך יריתי, הוא פוחד מיום המשפט, מי לא, כי לא יצדק לפני הקדוש ברוך, אפילו אברהם, יצחק ויעקב, אף אחד לא יכול לעמוד במשפט. אז מה נאמר אנו, מה נדבר, מה נצטדק, איך אנחנו נבוא למשפט ביום הדין הקרוב? עזרא הסופר אמר, אלוהי, בושתי ונחלמתי להרים, אלוהי, פניי אליך, כי עוונותיי רבו למעל הראש, וחטאותיי גדלה עד השמיים. אז הסופר היה ראוי שתינתן התורה על ידו כמו משה רבינו. אז הסופר צדיק וחסיד, ובכל זאת, אומר, בושתי ונחלמתי, היה נחלם, מתבייש מהעוונות. אז מה אנחנו? איך אנחנו לא נתרגש ולא נפחד? ואנחנו אומרים, בראש השנה, אדוני, שמעתי שמעך יראתי. השם, שמעתי ונרגזתי, יום בו תפקדני, זחלתי וחלתי, יום בו תדעני, הושפלתי ונבהלתי. רבותיי, מי לא ראה מיום דין הנורא? האם אנחנו מרגישים באמת משהו? מרגישים משהו? תראו, שווקים, חנויות, ללבשות, עקות, צעצועים, אנשים מלאים, כולם חוגגים. חג, מה זה חג? יום המשפט, איפה ההכנות? במיוחד האלו לזה, בעוונות, זה בחירות, כל יום משהו אחר. מה מרגישים? איך אנחנו מרגישים? מרגישים את המשפט, יום המשפט. אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה, בראש השנה. על מה אנחנו סומכים? שבט יהודה בדוחק ובצער, יונתך עד שער המוות הגיע. איך אנחנו יכולים להגיע ליום הקדוש הזה, ליום האדיר הזה? המאירים כותב, מי שאנושה בעשרת ימי תשובה, עשרת ימי תשובה זה כבר מתחיל ביום ראש השנה הראשון, ביום הראשון זה עשרת ימי תשובה, זה כלול, אין לו חלק באלוקי ישראל. אחד הראשונים, רבנו אריזל אומר, מי שלא בא לו לבכות בימים האלה, סימן שפגם בנשמתו. פגם בנשמתו, עד כדי כך. איך אדם לא, אדם באמת שהוא מרגיש מה זה, היום הזה קובע לכל העולם, לכל המדינה, לכל המשפחה, לכל האדם. איך אנחנו צריכים להתהלך בימים אלו? איך? מתוך 40 יום, מתוך 30 יום, מה, כמה התכוננו, כמה אנחנו, כמה התרגשנו. אז ככה צריכים לעבוד. בראש השנה רבנו אריזל היה בוכה. ראש השנה, יום חג, יום טוב. רבנו אריזל היה בוכה. הגאון מווילנה, הוא לא היה בוכה. היה שמח מאוד, שמחה אדירה, בזמן תקיעת שופר. אז צריכים להבין. צריך לבכות, לשמוח, נראה. רב אהרון מקרלין, האדמו"ר הגדול, הקדוש, בתפילת ערבית של ראש השנה, מיד התעלף, פשוט התעלף, היו צריכים להעיר אותו, להביא הצולה. מה היה? הוא נזכר ברבן יוחנן בן זכאי, כשהלך לקיסר ואמר לו, שלום עליך מלכה. אמר לו, אתה חייב מיתה. אני מלך? הוא אומר לו, כן, אתה מלך. אם מלך אני, איפה היית עד עכשיו? למה לא באת עד עכשיו? אתה עכשיו נזכר שאני מלך? אז כשהבארון מקרלין אמר, המלך הקדוש התעלף, התרגש, אומר,
המלך, עכשיו אתה מרגיש שהמלך, איפה היית כל השנה המלך? איפה? אז הוא התעלף על המקום. המלך הקדוש כל שנה צריך להרגיש כמה המלך הקדוש. אבל בעוונותינו, אנחנו כבר לא מרגישים כלום, כלום. הלוואי שבראש השנה לפחות נתרגש ונרגיש המלך הקדוש. אבל הקדוש ברוך הוא צועק, אם מלך אני, היה מוראי. איפה מורה מלכות של הקדוש ברוך הוא? המגיד משרים, המלאך שהיה לומד, חברותה, היה לומד עם מרן, רבי יוסף קארו, הוא היה אומר לו, אל תאכל בשר ולא תשתה יין ביום ראש השנה. זה יום של מה? אנשים ככה יש כאלה עושים גם על האש, קבב, יום... מה? זה יום הדין. יום גורלי לכל העולם. אנחנו לא מרגישים. יום קובע הכל, קובע הכל עכשיו בראש השנה. אמר שלא אוכל דגים. אומר, מה? אם אתה דין? החפץ חיים. אומר, בראש השנה, יום פחד הדין. פחד. בשעה שספרי חיים ומתים נפתחים לפניו. לא רק החיים, גם ספרי מתים. דנים את האדם גם אחרי 1,000 שנה. דנים אותו כל שנה ביום יום ראש השנה. פחד פחדים, לכן הולכים לקברים לפני ראש השנה, לפני כיפור, כדי להתפלל, להתפלל עליהם גם כן, שגם יזכו בדין. כל העולם בדין, כל בי העולם. פחד פחדים. ולכן לא אומרים הלל. זה חג, יום טוב. למה לא אומרים הלל? איך אפשר להגיד הלל? ביום, בזמן שאדם לא יודע מה יהיה דינו, אפשר להגיד הלל. הטור כותב, מן הראוי, כנהוג כשעומדים למשפט, ללבוש שחורים, היום לא עושים את זה, היום השופט לובש שחורים, אבל אדם שבזמנם, מי שהיה עומד למשפט, אדם שעומד למשפט, היה לבוש שחורים, מתעטף שחורים, לא מסתפר, לא ציפורניים, לא אוכל. אדם הוא לא יודע, הוא משם יכול להיות שיהיה דין מוות. לא יודע מה יהיה איתו, הוא ילך עכשיו, יתלבש ו... ואנו לובשים בגדי חג, מתעטפים לבנים, מסתפרים, מתרחצים, אוכלים, משמנים, שותים ממתקים. איך? איך זה אנשים ככה חוגגים? כי בטוחים בהשם, שיקרה לנו נס. ביטחון בהשם. אבל באמת, האם אנחנו בוטחים בהשם בכל הדברים או רק בזה? אז זה עבודה. נראה בזה השם. נראה. הגאון, רב חיים שמולביץ, ראש שיבת מיר, הוא הצטנן. הצטנן לו עליכם מההצטננות כי בדלקת ריאות משם מה הסתבך ולא עליכם הלך. שאלו אותו הרופאים, ממתי זה התחיל? הוא אומר, זה כבר כמעט שנה, מראש השנה. כל כך הרבה, ככה סחבת את זה? הוא אומר, לא. ראש השנה קבעו אם יחיה או לא. מראש השנה, זה מהצטננות, אבל ראש השנה קבעו גם את זה. מראש השנה החליטו. הרב ניסים הגן עליו השלום, זצ"ל. הוא היה אומר, אם היה יודע מה שיקרה אותה שנה שיגיע למה שהגיע, הוא היה בוקע שמיים וארץ, היה מזעיק עולם. אבל אנשים לא מרגישים ככה, נו בסדר, יאללה, בסדר. לא מרגישים כמה זה גורלי. אבל מצד שני, צריך לשמוח ביום הזה, ככתוב, וביום שמחתכם ומועדכם, ובראשי חודשכם, ותקעתם, וכו'. ישמחו השמיים ותגל לארץ, כי בא לשפוט את הארץ. אם הוא בא לשפוט, אז מה ישמחו השמיים? כשהוא בא לשפוט, זה זמן של שמחה? ומברכים, שהחיינו וקיימנו והגיענו הזמן הזה.
פלא גדול רבותיי. אדם יבוא למשפט, יביא אל כפית דבש ושופר, ויגיד שיחיינו וקיימנו וגלנו לזמן הזה. אני חושב השופט על המקום ייתן לו כמה עשרות שנים בזיון המשפט. מה זה השטויות? מה זה הדברים האלה? שחיינו שאתה בא למשפט, מיד יחייב אותו. היה אחד באמריקה, פיהק. בית המשפט, זה לא באשמתו. עשה איזה פיוק. חצי שנה בפועל, מה עשה? בזיון בית המשפט. וככה פה חוגגים, שמחים. איך יכול להיות? בימי עזרא הסופר ונחמיה, היה מצב רוחני ירוד. לא תורה, לא מצוות, לא ברית מילה, לא כלום. התחתנו עם גויים, גויים, גויות. שם מרחם. עזרא הסופר ונחמיה עשו כנס גדול. כנס התעוררות ביום ראש השנה. ונודע להם שהיום ראש השנה, לא ידעו מה זה, לא ידעו כלום. אמרה להם היום, היום ראש השנה, מה זה ראש השנה? אמרו, היום נכתבים כל הבריות בו ייפקדו, לחיים או למוות חלילה, היום גורלי, והסבירו להם מחובת היום. והתחילו לבכות ולהתאבל ולצום ולזעוק זעקות. לא ידענו איך אנחנו יכולים לעמוד בדין. חבל על הזמן, זה בטוח כישלון עם כל העבירות שלהם. לא יודעים כלום, לא שבת, לא ברית, כלום, כלום. בטוח שהמצב שלהם קשה. אמר להם איזה הסופר, ונחמיה אמרו להם, אל תעצבו ואל תבכו, כי קדוש היום לאדוני אלוהינו. לכו אכלו משמנים ושתו ממתקים ושלחו מנות לאל נכון לו, כי חדוות השם היא מעוזכם. לא ידעו כלום, לא הכינו אוכל. אמר להם, לא תאכלו, איפה אין אוכל? אז הוא אמר, בבקשה, תעשו משלח מנות, מי שיש לו קצת אוכל אחד ייתן לשני, היום חג, יום לשמוח, תשמחו היום. פלא רבותיי, הם צריכים לשמוח? אל תבכו, אל תעצבו. אם הם לא יבכו ולא יעצבו, אין להם שום מצווה, לא שבת, לא ברית מילה, התחתנו עם גויות, כלום, לא יודע מה זה ראשונה. הם לא יגיד להם, תמשיכו לבכות, תבכו כל היום. לא, אל תבכו, אל תעצבו. תאכלו משמנים, שתו ממתקים, כחדוות השם מעוזכם. מה העניין? מעוזכם, ביטחון. אומר, תבטחו בשם. אם אתם בוכים ואתם נכנעים, ואתם שבורים, ולא ידעתם, כי תינוק שנשבע, תשמחו, השם יעזור לכם. זה רבותיי, הכוח הגדול, זה הכוח האדיר של היום הזה. יש כזה ירידה כזו? אין. ובכל זאת, יש תקווה, ביטחון. תהיו שמחים. זה העניין של השמחה. משל, הוא מעשה, מלך, מלך אדיר, בנו יורש העצר, אמור להיות, שרח ולא הלך בדרך שלו, והיה עושה לו ביזיונות. החליט המלך לזרוק את הבן הזה, זרק אותו מעל שולחנו, תלך מפה, תסתלק את העוף מהעיניים שלי, וזרק אותו לאיזה מקום נידח, איזה כפר מתונף, ירוד ביותר. וכמובן, בן מלך עם כישרון אדיר, הוא היה מראש המאפיות, מהעולם התחתון, והוא היה מתכנת או מתכנן את כל הרצח וכל הגנבות, ובקיצור, שם הרחם. הוא הגיע לדיוטה תחנה, שאול תחתית, מגרר רמה עד לבירה המקטה. אבל סוף הגנב לתליה, תפסו אותו על חם והובילו אותו למשפט חמור וגדול בפני השופט העליון מרוב מעלליו
ופשעיו ועוונותיו, המצב שלו, מעוני לא היה יכול להביא עורך דין, וגם לא היה עורך דין שיכול לתת לו איזה סיכוי כלשהו לצאת במשהו. אין, הוא הצפוי לעונש מוות חמור ביותר. טוב, מובילים אותו, קושרים אותו באזיקים, ידיו ורגליו, ואומר, אתם יודעים שאני בן של מלך? טק, שתי סתירות, מכות, חצוף, שטויות, עוד פעם, אבל באמת, אבא שלי, מה אתה מדבר, מה אתה, איך אתה נראה, מה אתה זה, ככה, נתנו לו עוד, ככה הרצו עוד, אתה, אמרו שהשתבשה דעתו גם, אבל צריך לבוא למשפט. טוב, מגיע לאולם ענק, מקום שופט העליון, מתקרב, מתקרב, הוא רואה שם איזה אדם, מלך, יושב לו במשפט, באיזה כבוד, הוא מתקרב ורואה דמות מוכרת, מתקרב עוד קצת, רואה, זה אביו המלך, ואז נחלה דמעות, התפרצו מעיניו, ובכה, וצעק, אבי, אבא, עמוד הפעם, בראיתי את פניך, לא פיללתי, ועכשיו, הנה צווארי, פשוט לפניך, תעשה מה שאתה רוצה, אני אשם בכל, אבל אבא, רק תסלח לי, תמחה לי, אתה יודע שאני נפלתי, זרקת אותי למקום של קלוקל, מקום של פשע, מה אני יכולתי לעשות? הושפעתי והושפלתי במקומות האלה, בו זרקת אותי למקום הזה. אנא, אבא, סלח לי. כמובן שאביו המלך נכבשו רחמיו ומחה לו וזיכה אותו וקירב אותו והחזיר אותו לארמונו. רבותיי, זהו זה בדיוק המצב. זה הסיכוי, זאת התקווה לנו שנזכה בעזרת השם לזכות, לניצחון בעזרת השם, שתהיה שנה טובה ומבורכת ביותר. על מה? כי אתה אבינו, אבינו מלכנו, אין לנו, חטאנו לפניך, אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה, אתה אבא שלנו, חטאנו לפניך. איך אומר רבנו הרחיים הקדוש בשם רבנו אריזל, וסלחת לעווני כי רבו, אומר, מי זה עווני? אומר, אם כי רבו, זה השטן, היצע הרע. אנחנו לא יכולים, קרסנו תחת העול הכבד של היצע הרע. אנא, סנה את חטאתנו. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אם מלך אני, היה מוראי. אם אב אני, היה כבודי. ועל זה אנחנו צריכים לתת את הדעת, איך אנחנו הופכים להיות בנים להקדוש ברוך. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. היה אחד התלמידים הגדולים של הגאון מוילנה, קראו רבי ישעיה. הוא היה בדרכו לארץ ישראל יחד עם בנו או ביתו. נסעו באונייה ורוע שערה שברה את האונייה, וכל מי שהיה שם, מי שידע לשחות, הציל את עצמו. מי שלא ידע, טבע בלב ים. התלמיד של הגאון מוילנה, רבי ישעיה, ידע לשחות, ולקח את בנו וביתו, והתחיל לשחות איתם, שוחה ושוחה ושוחה, אבל דרך ארוכה מאוד, דרך ארוכה מאוד מאוד, והגיע כבר לאפסי הכוחות, והוא כבר רואה שיכול לאבד את עצמו ואת הילדים שלו. ואז החליט שהוא חייב לזרוק, להשליך אחד מהם כדי להוריד מהכובד הקשה. מה יעשה? הוא ידע הלכה, תלמיד של הגאון מוילנה, אם צריך להציל בן או בת, מצילים את הבן, כי הוא לומד תורה. אז אם ככה, פנה לביתו,
יחידתו, ביתי היקרה, תסלחי לי שאני מוכרח ונאלץ לזרוק אותך לתוך הים. סליחה, אבל מנע פיקוח נפש, אני חייב להציל את עצמי ואת הבן שלי. ואז הבת הזאת פרצה בבכי, אבאלה, תחוס עליי, תעשה טובה, תציל אותי, אל תזרוק אותי, אל תהרוג אותי. וככה בדמעות, בפחד. וכמובן נחמרו רחמיו על אותו אבא, ולבש עוז ותעצומות ואומץ רב. אז ניסה בכל הכוח והצליח, והצליח עד שהגיע לחוף מבטחים, ואז הוא קרס מרוב בעייפות. ואז אמר לביתו, ביתו אמר לו, נו, הנה אתה רואה, רצית לזרוק את הבת שלך. אמר לה, דעי לך, את כבשת את הלב שלי. כשאת אמרתי, רק אתה אבא יכול לעזור, רק אתה תציל אותי, אתה תתן לי לחיות, הרגשתי שמחובתי, הרגשתי שאני חייב לעזור לך, וזה נתן לו את הכוח. רבותיי, זה בדיוק. אבינו מלכנו, אלינו מלך אלה אתה. אתה תושענו, אתה תזכנו, אתה תרפנו, כי עליך בטחנו, ורק אתה, אם אנחנו מאמינים בזה, אז נוכל לזכות בדין. דרשו את השם בהימצאו, קראוהו ביותו קרוב. אביו של השר הגדול, רב שלום מבלז, הוא היה עני, ולא היה לו כסף לזכור מלמד שילמד את הבן שלו. אמר, טוב, אז אני אלמד אותך. מה לעשות? צריך ללמוד תורה. התחיל ללמד אותו, וכמו הילדים, התחיל לעשות שטויות, אבא. ואז, אתה לא סתירה, שב יפה, תלמד טוב. הוא אומר, אבא, כואב? הוא אומר, עכשיו אני לא אבא, עכשיו אני רבי. שב בשקט, תלמד, תנהג טוב. טוב, עוד פעם שטויות, עוד סתירה. אבא, אני אמרתי לך, אני עכשיו לא אבא, אתה עכשיו בחדר, עכשיו אני הרבי, תלמד טוב, תתנהג טוב. טוב, אני אעשה. בלילה, האבא שלו לוקח את הילד, ורוצה להשכיב אותו, מספר לו סיפור, מפנק אותו, מנשק אותו, בני, אומר לו, עכשיו, אתה אבא או רבי? הוא אומר, עכשיו אני אבא. כשאני מלמד אותך, אני רבי, עכשיו אני אבא. הוא אומר לו, אבא, בבקשה, תגיד לרבי שלא יכאיב לי, לא ייתן למכות כי זה כואב. אז הוא ככה, זה רבותיי, הקדוש ברוך הוא בימים אלה, הוא אבא. הוא אבא. לפני ראש השנה הוא אבא. אבל ביום הדין הוא עומד לפני בכיסא דין. ואז זה הזמן שאנחנו יכולים להגיד לו, אבא, אבא, אל תחיב לנו ביום הדין. אבא תרחם עלינו, אתה אבא שלנו. אבל כשהקדוש הוא יושב כסדים ביום הדין, זה כבר, זה משפט, משפט. לכן, כדרשות השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב. מתי שהוא קרוב אלינו, אלינו ולא בכסדים, זה הזמן לבקש מהקדוש ברוך הוא. אבותיי, הייתה איזו אישה עקרה רבות בשנים, מעשה נורא, ולא ילדה. והגיעה להתארח בראש השנה אצל הרב שטיין, אחד הדרשנים בימינו, אני חושב, לא יודע איפה הוא גר, בישיבת אור ישראל. הגיע, ורבותיי, ביום ראש השנה, בזמן קריאת התורה, בזמן קריאת ההפטרה, והשם פקד את שרה, ובהפטרת חנה שנפקדה בראש השנה, אף בית הולד לא היה לה, לחנה. לא היה לה רחם. ונפקדה.
ואז, ואומר לה אלקנה אישה, חנה, למה תבכי ולמה לא תאכלי? ולמה יראה על לבביך, לא אני טוב לך מעשרה בנים? זאת המניסה, אין לה סיכוי, אין כלום. אין, מה את מחפשת? אני כמו עשרה בנים, ולא נכנעה ונפקדה. באותו רגע רבותיי, מעזרת נשים, פתאום שמעו זעקה גדולה, בכי היסטרי, שלא היה כמוהו. חשבו, בטח, אני יודע מה קרה, זה מחבל נכנע, זה פצצה. מה, מיד זעקו וצבוכה ובוכה, וכולם בכו. מה, אישה קרה ולא ילדה, התחילה לבכות, לבכות. שרה נתת לה בן, חנה נתת לה בן, והיא צעקה ובכולם. כל הישיבה, ראש הישיבה אמר, הרבי גל רוזן אמר, אף פעם לא הייתה התעוררות כזאת. רבותיי, באותה שנה, האישה הזאת נפקדה בבן, והיה לה שמונה בנים. זה כוח של יום הדין, זה עת רצון, רבותיי, זה עת רצון גדול. ועת רצון, אבל צריך אדם באמת לדעת איך לשבור את המחיצות, את החומות ברזל שבינינו, שהיו עוונותיכם מבדילים ביניכם. שבעת עניים אתה תשמע, צעקת הדל תקשיב באותו שיהיה. היה איזה ילד שהשתולל, ילדים, השתולל. מרוב תוך כדי ההשתוללות, הייתה שם שולחן ערוך מכל טוב, כל מעדנים מלכים, וסחב ככה בלי להתכוון את המפה, עם התחולה שלה, הכל נשפח, בלגן, בריכת יין, קיצור. וואי, וואי, וואי. האמא אומרת לו, מה מחכה לך? אבא שלך יבוא, יערוג אותך. מה יעשה? הוא נכנס, התקרבל, התגמד מתחת למיטה ובוכה. ופתאום הבא ככה דופק, הוא נכנס, והוא רואה את החורבן. מה זה? כן, זה הבן שלך, שובב הזה, לך תראה מה הוא עשה. איפה הוא? ואז מרינו שם, מתחת למיטה, הוא רואה אותו מפוחד ומקומד ובוכה. מה יעשה לו? אמר לו, בני, בוא, תרגע, אתה בלי כוונה, הכל. אבל אם היה מוצא אותו ככה משחק וצוחק, מה היה עושה לו? אוי לו ועבוד. אז זה מה שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו, שאדם יהיה שבור לב, נדכה, מוכנע, הכנעה. זה, אבותיי, הסוד, כדלים וחרשים דפקנו את דלתך, אומר הרמי בריסק, אומר זה הכניסה לחג, לראש השנה, להיכנס בזה. כל שרשע בתחילתה מתעשר בסופה, להיכנס בהכנעה. מה זה הכנעה? אין כלום, אין לי כלום, שום דבר. נסביר את הדברים. כבר הזכרנו קודם מה שאומר רבי חזקאל לוינשטיין, שאדם ידע, החוזה נגמר, בדיוק, תו של עין תת, בדקה אחת עם כניסת ראש השנה תו של פה, זה אומר שהאדם הזה ישכח מהכל. אין עבודה, אין חנות, אין ביטוח, אין כלום, אין ילדים, אין אישה, כלום. עכשיו מתחילים להחליט מה יהיה עוד שנה. כשאדם נכנס בכזה מצב שאין כלום, הכל שלך הקדוש ברוך הוא. אז זה בטוח שיהיה הצלחה גדולה. זהו. מעניין שבראש השנה לא מזכירים, לא וידוי, לא סליחה, כלום, לא בקשות. מדוע? ועוד, המשפט, מתי צריכים לעשות משפט? אחרי יום הכיפורים, אחרי עשרת ימי תשובה. למה עושים את זה בסוף השנה? למה שלא יעשו את זה?
אחרי שאנחנו נעשה וידויים וכפרות וכל זה, למה דווקא בראש השנה? אלא רבותיי, ועוד אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ותיתן לנו באהבה את יום הזיכרון הזה. אהבה נותן לנו יום המשפט הנורא הזה. איזה אהבה. ביום פחד, אז זה פחד, שמחה, הכל מעורבה פה, מה זה? וביום שמחתכם, ביום וכו'. היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט כל יצרי עולם. מה הקשר בין זה לזה? רבותיי, היום קפה באלול, הריונו של העולם. זאת אומרת, היום נברא העולם. התחדשות הבריאה. אבל אדם הראשון נברא בראש השנה. בראש השנה האדם נברא והקדוש ברוך הוא הביא לו את כל העולם, את כל הבריאה. הכל בשבילך, תן דעתך שלא תקלקל. ובראש השנה זה מחדש התחדשות הבריאה מחדש. מה יהיה? איך תיראה הבריאה? איך תיראה היבול? מי יחיה? ומי לא חלילה? מי עשיר? ומי לא? מי יתחתן? ומי... הכל, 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 הכל קובעים בראש השנה. הנה רבותיי, לא מזמן, עכשיו היה בחירות. הייתם. כמה עמלו, כמה כספים, כמה זמן, כמה עבודה של מיליונים, מיליונים, מיליון, הכל וכל, זה פעם שנייה ולא אולי עוד פעם שנייה. וכולם, כל אחד אומר, אני יהיה ככה ואני יהיה והוא לא וזה וככה, מי יהיה ראש ממשלה. זה הכל, הכל כתוב, הקדוש ברוך הוא קובע הכל. הכל קובע, ככה זה בראש השנה. התחדשות העולם, מי יהיה ראש ממשלה, הקדוש ברוך הוא כבר קבע בראש השנה, מה יהיה? הכל מה יהיה, הקדוש ברוך הוא קבע. איך, איזה כלים נתנו לך, תקציבים חדשים, הכל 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 בראש השנה. לכן, רבותיי, ביום הזה, שהקדוש ברוך הוא מחדש מלכותו יתברך, עם שיקול חדש, לפי מה שהבריות מוכנים, מה, איזה כלים. על כן, יש משפט ביום הזה, כי בזה נקבע התחדשות הבריאה, והחסד שהשם עשה עמנו, שקבע יום הזיכרון, יום המשפט. אתם יודעים מה זה? איזה חסד. יום שהקדוש ברוך הוא, שמחדש את המלכות, אותו רגע הוא שופט את העולם, ואותו רגע עת רצון גדול גדול. עת רצון גדול. ביום הזה בראש השנה נפקדה שרה אמנו, רחל אמנו, חנה, יוסף יצא מבית כלא, עם ישראל יצאו משעבוד. ראש השנה זה יום מסוגל, זה יום עת רצון גדול. אז מצד אחד זה עת רצון, מצד שני זה יום המשפט. עבודת אלול, רבותיי, עבודה של אלול, מתחילת אלול, אני לדודי ודודי לי. מה זה? מה זה אני לדודי? התבטלות. זה מלכויות. תמליכוני עליכם. מה זה תמליכו? מלוך על כל העולם. אנחנו צריכים להגיד לו שהוא מלך? הוא מלך, הוא שואל אותנו. מי אנחנו? רבותיי, כולן... אין אדם נוקף אצבע מלמטה אלא מגוזם למעלה. אבל מה? מה זה מתגלות מלכותו? אנו בעשר פנים. אדם מרגיש, כוחי ועוצים ידי עשה לי את החיל הזה. אני קניתי, אני חיתנתי את הבת שלי, אני מחתן את הבן שלי. כמה פעמים? אתה מחתן? מי אתה? אני, הרופא ריפא אותי, וזה קנה לי, ואני בארוכה... מי אתה? איפה הקדוש ברוך הוא? מי אתה? אתה כלום. כלום. הכל הקדוש ברוך הוא. רבותיי, זה וידע כל פעול כי אתה פעלתו. אדם לא יודע שאתה פעלת אותו. אדם לא יודע שאתה חיתנת אותו.
אדם לא יודע שאתה מפרנס אותו. הוא לא מרגיש. וכל, למה? כי יש עשר פנים. זה הכוונה, מלוך על כל העולם וידע כל פעול כי אתה פעלתו ויבין כל יצור כי אתה יצרתו. זה הכוונה, מלכות, שהוא המלך. המלך, כשאתה אומר, השם השם שם הוויה ברוך הוא, אתה האדון, אתה המלך ואני העבד שלך. איפה דוגמה לכך רבותיי? עוקד והנקד והמזבח. עין במר תבכה ולב שמח. והמון במעב נוזלים בחיים. איך אמר יצחק רבותיי? זה קטע הכי מרגש, אבל זה מלמד אותנו משהו. שיחו לימי, כי ססונה פנה. הבן אשר ילדה ל-90 שנה, קח עמך אבי, הנשאר מאפר, ואמור לשרה, זה ליצחק ריח. רבותיי, איזה אומץ אברהם, שרה מסכנה, בן יחיד ל-90 שנה, מה זה? חילול השם. והקדוש הוא הבטיח לה כי יצחק יקר לך זרה. מה, אתה לא יכול לשכנע אותה? תדבר איתו, תגיד לו, זה לא הכל, אבל זה לא, עד כאן. לא, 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 לא. הוא לא שאל שאלות, וישכם אברהם בבוקר. הוא עשה את זה בלי שאלות. למה? שום דבר. הקדוש ברוך הוא האדון ואני העבד. מה שהאדון אומר, אז העבד צריך לעשות. וזה אנחנו אומרים, לך ביום הכיפורים, לך אלי תשוקתי, לך עיניי, לך ידיי, לך רגליי, לך רוחי, לך נשמתי, הכל שלך. וזה עבודה בראש השנה. להמליך אותו, הכל אתה, אנחנו אפס, אנחנו כלום, רבותיי. ואז לא צריך לבקש רפאנו, ברכנו, לא צריך כלום. משל, למלך שמצא חן בעיני החייל, מצא חן בעיניו, אמר לו, חייל יקירי, מה תבקש? אני אעזור אותה לך. אומר לו, אדוני המלך, אני רוצה בגדים ואוכל, נתון לך. כולם צחקו, תגיד לי, מה אתה לא נורמלי? אתה חייל, בטח שתקבל, ברור שתקבל. ככה זה. ברגע שאנחנו עבדים של המלך, ואנחנו ממליכים אותו, הוא האדון, אנחנו עבדים. אז אוטומט לא צריך לבקש כלום, הכל נתון לך. הכל מגיע לנו. כמו שאדם לא יכול לבוא להגיד, תן לי משכורת, תן לי, מה ייתן לך? אבל, כן רבותיי, אם אתה עבד, אם אתה עובד ממשלה, עובד בממלכה, מגיע לך אוטומט. אפילו רכב מגיע לך, נהג מגיע לך, בית מגיע לך, אוכל מגיע לך, כי אתה שר של מלך, עבד המלך, מגיע לו הכל, אוטומט, אתה מגיע לך הטבות. זה בדיוק מה שאנחנו צריכים. זה העניין של ראש השנה, רבותיי. להמליך את הקדוש ברוך הוא שהוא המלך ואנחנו עבדים, זה מה שצריך. הזוהר הקדוש, הגאון מבינה, אסור לבקש בקשה, רבותיי. אסור לבקש. ראש שנה זה לא זמן, מה זה? זה לא, ראש שנה זה לא המשפט. קודם כל שתצחה, שתקזה, מה אתה מבקש? אסור לבקש. אז למה מבקשים? אבינו מלכנו, הבטח לנו, הבטח, שערי. מה הדברים האלה, רבותיי? תשמעו, רבותיי. באמת, כתוב ככה. אלישע הנביא, האישה השונמית, היא בשונם, היא בנתה לו איזה עלייה, איזה סוויטה בגג, והיה בא לישון שם, לאכול, ואתה משרת אותו. אלישע שלח את השמה שלו גחזי, לך, תשאל אותה, אמור נא אליה, מה לעשות לך? האיש לדבר לך אל המלך, או אל שר הצבא? ואתה אומר, לא, בתוך עמי אנוכי יושבת. זהו. אומר הזוהר הקדוש, דע ראש השנה, המלך זה הקדוש ברוך הוא, זה בראש השנה. זה היה ראש השנה. ואומר לה, אני, לא היה לה בנים, לא היה לה כלום.
אז תגידי, אני צריכה בן? לא, לא. למה לא? הוא אומר לך אלישה, נביא, הוא יכול להביא לך בעל המקום. מה הבעיה? לא. למה לא? רבותיי, ראש השנה לא מבקשים. אבל היא צריכה בן, לא לבקש. אבל מה שכן, בתוך עמי אנוכי יושבת. אני בתוך הכלל. ברגע שבן אדם יחיד, הוא לא איש הכלל, אז אוכל לבקש כלום. זה בעיה. אבל כשאדם הוא מבקש לא בשבילו, בשביל לקדש שמו יתברך, בשביל להביא בן לעולם כדי לבנות את עם ישראל, לחנך עולה תורה, אדם מבקש, וזה סגולה גדולה רבותיי. סגולה רבותיי. וזה הדבר שאנחנו דיברנו על מעלת תפילת עלינו לשבח, וזה הדבר שכדאי, עלינו לשבח, אתם יודעים, מהסוף שמים אותו בתוך התפילה. עלינו לשבח זה התפילה הכי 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 קרה שיש בתפילה רבותיי. זה משהו, זה מתאים לראש השנה. למה? עלינו לשבח לאדון הכל. לתת גדולה ליוצא בראשית. שלא עשנו כגוי הארצות. וכולי וכולי. מה כתוב אחר כך, רבותיי? וידעת היום כי השם בשמיים ממעל ועלת מתחת אין עוד. רבותיי, זה כל התפילה, זה ראש השנה. שם מקופל כל ראש השנה. השם בשמיים ממעל וגם בארץ. אין עוד, הוא הכל. הוא אדון הכל, לאדון הכל. זה רבותיי כוח. אני רק אספר איזה, מקווה שנספיק משהו. רבותיי, תשמעו. צריכים לדעת שבראש שנה זה הראש, זה כמו המוח. המוח הוא נותן פיקוד לכל הגוף. אם חלילה יש איזה ניתוח או משהו, אז שם ישמור, כל תזוזה קטנה יכול לשתק חלק מהגוף, זה המוח, זה... אז רבותיי, אינו דומה לניתוח בשאר האיברים כמו הראש. ראש השנה זה הראש של כל השנה. מה שאתה זורע זה כל השנה. אדם כועס, השם ישמור. מה שאתה עושה זה נמשך כל השנה, לכן זה חשוב ביותר. נספר רק איזה מעשה, אולי דבר אחד ואחר כך. סיפר לי בנו של רבי חזקאל ברום, עליו השלום, זאת אומרת, הבן שלו שיאריך ימים, הוא סיפר שהיה רב סלמן, הגאון הצנפובה, רב סלמן מוצפי, היה בבית שלהם התארח. בתארח. והוא בא לקחת את הכוס הקידוש, מברך, טק, נפל, נשמד בידו, נשפח. בא לקחת את הדבש, את הפועה עם הדבש, נשפח. כל מה שבא לעשות זה נפל ואז כמובן הוא אמר כנראה מי יודע איזה שנה. כל מה ששם את ידו, הכל הלך. לא מבין, אמרו, זה לא ראש השנה זה היה. אמרו, זה שנה שמשמו, זה סימנים לא טובים. עוד פעם מזג, עוד פעם משפק, עוד פעם זה. הכל היה ממש שחור. אבל אמר להם משמוח, שמחו ולא כעסו, והייתה שנה הכי מצוינת. הכי מצוינת. אמר רב סלמן מוצא, אמר להם, דעו לכם, בזכות הביטחון, לא כועסים. ולקבל ביטחון מהקדוש ברוך הוא, הכל לטוב וכמובן התחזקו. מעשה אחרון רבותיי. היה בבין הזמנים, אחד הבין הזמנים, נסיים בזה, שהיה טיול מאחד הישיבות לאיזה נחל בצפון. נחל שבאים הרבה. קיצור, היה איזה בחור שפתאום התחיל לפרפר בתוך הנחל הזה, עד שהגיעו כדי להציל אותו, שבק חיים באמבולנס, רופא, קבע את מותו. שלום עליכם. קיצור רבותיי, ביום ה-30 הייתה עצרת גדולה, התעוררות גדולה למצב, ואבא היה אמר, אני חייב לדבר. קשה לדבר, אבל חייב לדבר. חייב לדבר, כדי שתדעו. והתחיל לדבר. הוא אמר, אני רוצה להגיד לכם משהו, שזה יעזור לכם. אני רוצה להאשים כאן
שיש כאן אחד שהוא אשם באסון הגדול הזה. אחד. אחד. וכולם כבר אמרו בטח, אולי ראש הישיבה, אולי מדריך, אולי זה, כל אחד התחיל לרעוד, מי זה האשם הזה? רבותה, אז הוא אמר, אחד אני מאשים. את מי? אומר את עצמו. אומר, האבא אומר, כנראה לא התפללתי מספיק בראש השנה. כנראה לא ידעתי. אבל חשבתי, זה דבר ברור. מה, זה בחור צעיר, ודאי, עד 120. זה דברים פשוטים. אבל רבותיי, זה הזמן, זה הזמן. אני אסיים בדבר אחד. דבר אחד, סליחה, קטן, דבר קטן. היה אחד שהוא... בן שלו התחתן, בנים שלו, בקיצור היה בחובות גדולים, נסע לאמריקה והתחיל לאסוף, זה דולר, זה שתי דולר, בקיצור. הגיע לאיזה עשיר. והעשיר הזה ראה אותו שזה בן אדם באמת רציני והוא צריך והוא זקוק וכו' וכו'. אומר, טוב, תגיד לי, תכתוב לי כמה אתה צריך. אומר, אני לא יכול, אני יכול, מה אני צריך כמה, תן לי יומיים אני אכתוב, אבל אני זקוק. אומר, אבל תן לי כמה. אומר לו, טוב, תן לי יומיים. אומר לו, אני לא, יומיים, אני כבר, טוב, בעוד שעתיים הוא טס, הוא לא, זה במן השמיים אתה תפסת אותם. בקיסו, אומר, ראו שהוא באמת אדם אמיתי, אתה יודע מה? קח צ'ק, פתוח. אתה תעשה חשבון כמה אתה צריך ותכתוב. כמה זה? חצי מיליון דולר? תכתוב חצי מיליון דולר. צ'ק פתוח. נו, חשוב מאוד. בקיסו, רבותיי, האדם הזה כל כך היה שמח, היה רעב, היה זה, אז הגיע לאיזה מסעדה, ולאכול משהו. יאללה, תן לי שווארמה, תן לי פה, תן לי קוקה-קולה, טוב. אז מה לעשות? טוב, בבקשה, כמה זה? חי דולר, תביא. אין לו כלום. אז היה לו את הצ'ק. כתב בצ'ק, חי דולר. ואחר, תודה רבה. אחר כך שהוא ככה, אחרי שהוא יצא משם, וואי, מה, איזה שיגעון. מה עשיתי? צ'ק פתוח. אכל לכתוב שם מיליון דולר. קונה שווארמה, מה עשית? רבותיי, בראש השנה צ'ק פתוח. ראש השנה צ'ק פתוח, פתוח לרווחה, לבריאות, לשמחה, כל מה שרוצים. ואדם יכול לבזבז את זה עם פיצוחים, עם חילות, לשנה הרע, יאללה, תראה. אדוני, הצ'ק פתוח, היום הכל פתוח, שמיים פתוחים, שערי עזרה, שערי סייד, הכל, הכל, הכל. אז יהי רצון בית לשם, שנזכה שנת אומה מבורכת, תזכור של מרבות נעימות וטובות, כתיבה וחתימה טובה, כמו שאמרנו, תהיה שנת פריון, סגסוג, פריחה, הצלחה, בעזרת השם, תכתבו ותחתמו לחיים טובים ולשלום, תהיה שנת גאולה, שנייה, שנת פדיון נפשנו, בית המקדש שיבנה במהרה בקרוב, עם קיבוץ כל בניה בתוכה בעל שם רפואה וחיים, כל אחד ימלא השם משאות לבו לטובה, לעבודתו יתברך, בעזר השם יתקן עולם מלכות שדי, ולתגלה מלכותו יתברך, והיה השם למלך על כל עד, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, שנה טובה ומבורכת לכל עם ישראל, לידידינו, רבי שמעון, באמת שהשם ייתן לו כוח ובריאות ונחת בכל מכן הגבאים של המרכז התורה כאן מוסיוב, בין השם שילם הצלחה גדולה בין השם והרבה סייעתא דשמיא, אמן כן ירצון.